שלום הרב יובל. שלום עליכם, נמצא עם כולם. כן, שלום לכל מי שרואים ושומעים. אני חושב שיש בין הצופים ששואלים את עצמם מה לרבנים וליום האקלים, מה לרבנים ולענייני סביבה בכלל, ולכן הייתי רוצה אולי לפתוח באמירה מאוד ברורה שהקשר של רבנים, של יהדות, של דת לענייני סביבה צריך להיות קשר טבעי ביותר. כלומר, דווקא משום שאנחנו מאמינים שיש בורא לעולם, דווקא משום שאנחנו מאמינים שכל מה שיש בעולם לא נוצר במקרה, אלא בכוונת מתכנן, ולכן הוא כנראה צריך להיות פה, והוא חשוב כאן לבריאה, דווקא משום כך, כאנשים מאמינים, אנחנו צריכים להיות הראשונים שאכפת לנו ממה שקורה ביקום שמסביבנו, ממה שקורה לטבע, ממה שקורה לכל מה שנברא בעולם שלנו. אני בטוח שאתה מסכים איתי בעניין הזה. אני מסכים לגמרי, רואה מול העיניים את פרק א' של ספר בראשית, כלומר את ההתחלה של ההתחלה, מצד אחד. מצד שני, אני יכול כמובן להבין גם את השאלה. עובדתית היא שהעולם התורני או הרבני לא נמצא בתחומי האקלים, ויש לה סיבות מעניינות. לכן יש בסיס לשאלה, יש גם תירוצים לא רעים. אבל אני חושב שהמטרה שלנו במושב הזה, לנסות, אוקיי, אבל נניח שהעולם הרבנות, עולם התורה, נכנס עכשיו לתוך הסיפור, מה התרומה שלו? מה לדעתך התרומה? אני חושב שצריכה להיות תרומה בשורה ארוכה של היבטים. בראש ובראשונה, התרומה שלנו היא כלפי הציבור המאמין. הציבור המאמין, אני מתכוון לאו דווקא למי ששומרים תורה ומצוות בקפדנות או שומרי שבת, אלא כל מי שיש בליבו אמונה בבורא עולם, יוצא מתוך הנחה שכל אורגניזם, שכל יצור שיש כאן בעולם, כנראה היה אמור להיות פה בכוונת מתכנן, בתודעה, באכפתיות, זה צריך להיות גורם מאוד מדרבן ומעודד, למוטיבציה באמת לשמר את הקיים ולדאוג שהוא לא יחלה ולא יעלה מהעולם. זה המישור הראשון. במישור השני, אני חושב שההלכה והמקורות שלנו נותנים לנו שורה ארוכה של הנחיות, שנדמה לי שהן מאוד חיוניות בזמננו, לגבי איך צריך להתייחס אל החי, אל הצומח, ובעניינים האלה נדמה לי שהיהדות הקדימה בהרבה את המושגים של זמננו, כשהיא למשל אסרה לגמרי על קריטה של עצי פרי, וממש בחומרה רבה, נקטה באיסור בעניין הזה, או בכל מיני סוגיות שבהם אנחנו עוסקים בזהירות מזיהום של מקורות מים וזיהומי אשן וכן הלאה. הייתה הרבה מאוד מודעות אקולוגית, שאומנם נכון, היא הייתה במסגרת קצת מוגבלת, יותר של ענייני העיצוב פני העיר ויחסי השכנים והדיירים, אבל עדיין אני חושב שהייתה בהחלט מגמה לשים לב טוב טוב לסביבת המגורים, לסביבת החיים ולזהירות באיך שאנחנו מחלקלים את משאבי הטבע. ויש על זה אין ספור מקורות. אז בוא באמת נתפתח לשני הדברים שדיברת. בחלק הראשון, אז באמת אמרת, קודם כל שאלת המוטיבציה. אדם מאמין, אדם דתי, הוא קודם כל אדם, הוא חלק מהאנושות, ומבחינה זו הוא שותף עם האנושות, זה באמת יכול להיות בסיס מאוד מרתק. לשותפות עם האנושות, בעצם בקיום. כולנו מאמינים, זאת אומרת, סליחה, אנחנו מאמינים שכולם נבראו בצלם אלוהים, שכולם מבחינה זו, ואני חוזר עוד פעם לעובדה, ככה התורה פתחה, ויש קודם כל מוטיבציה אנושית שאיננה זרה גם לבני אדם מאמינים, וגם לבני אדם שאינם מאמינים, גם ליהודים וגם לגויים. כל הזמן, כמובן, מהדהד מאחורינו משבר הקורונה, ומשבר הקורונה נמצא כל הזמן ברקע כדי שאנחנו נוכל אולי אפילו להתבונן דרכו וממש להסתכל דרכו על היותנו כולנו בני אדם וכולנו חלק אחד מהסיפור. אבל אמרת בצדק לדעתי כמובן שיש קומה נוספת, ויש קומה נוספת, הבנה עמוקה מאוד בשליחות הדתית, בשליחות האמונית של בני אדם בעולם, ובחשיבות הגדולה שמי שמופקד על ידי הקדוש ברוך הוא, על הבריאה, שתהיה לה מוטיבציה, גם מוטיבציה דתית,
בקומה שנייה, מעבר למוטיבציה האנושית, המוסרית, הכללית, שתהיה לו גם מוטיבציה דתית מאוד עמוקה לקבל אחריות על העולם. יש לנו מוטיבציה דתית לקיום מצוות, יש לנו מוטיבציה דתית למעשי חסד, יש לנו מוטיבציות דתיות לתלמוד תורה, וחלק בלתי נפרד מהמוטיבציה הזאת צריכה להיות המוטיבציה האנושית, זה בתחום המוטיבציה. נכון, אני רוצה להשלים פה ברשותך נקודה. אני רוצה להוסיף משהו בתחום המוטיבציה, ואחר כך נלך לתחום הפרקטיקה. בסדר גמור. ברשותך אני רק רוצה להשלים בנושא הזה של המוטיבציה. נדמה לי שאצל האדם הדתי קיימת איזושהי חלוקה של הפעילויות הכלל אנושיות לשלושה סוגים, לשלוש קטגוריות. אחת זה מעשי מצווה, אם זה להתפלל, לשמור שבת, ואם זה לעשות מעשי חסד, צדקה, כל אלה זה מעשי מצווה. יש קטגוריה שנייה שזה מעשים טובים שהם לא בדיוק מצוות, למשל להיות חבר ועד ההורים של בית הספר, או להיות, לפעול למען ועד הבית, כן? סוג של דברים שהם טובים, למרות שזה לא בדיוק מצוות, ויש את הסוג השלישי, שזה פעילויות פנאי. ונדמה לי שעד לפני כמה שנים, גם מי שראו בעין יפה את כל הפעילות הסביבתית, ואת כל מה שנוגע לשימור העולם ודאגה לקיום היקום, ראו בכל הנושא הזה משהו שהוא קצת בעין פעילות פנאי כזאת. בדרך אגב, גם להתעסק קצת עם ענייני סביבה. לעשות יוגה, לאכול גרנולה ולהתעסק בענייני סביבה. כן, ואני חושב שמה שהשתנה אולי וחלחל לתודעה במהלך העשורים האחרונים, זה העובדה שפה לא מדובר בענייני תחביב ופנאי, אלא פה מדובר בעניינים שהם באמת, איך נאמר, אם לא בקטגוריה הכי מובהקת של מעשי מצווה, לפחות בקטגוריה של מעשים טובים, חיוביים, חיוניים וחשובים ביותר, זה לא מותרות, אלא החשיבות של קיום העולם בשבילנו היום והפעילות בשביל זה היא במדרגה ראשונה. ואני רוצה אולי להוסיף היבט נוסף שנוגע למוטיבציה. האתוס של היהדות מאוד חזק בכיוון הזה, שכדי לתקן את העולם אתה צריך לעבוד על תיקון הפרט. אנחנו מחנכים לזה ומחונכים לזה ממש מגיל צעיר, שהשאיפה שלנו זה תיקון עולם, שכל החברה האנושית תהיה כולה מאוחדת באמונה ומאוחדת במעשים טובים, אבל הדרך לזה זה שהאדם מתקן את עצמו, או מה שקוראים פעילי הסביבה, שזה חשוב גלובלית, פעל מקומית. על ידי המעשים של כל אחד ואחד, אתה בעצם בסופו של דבר מתקן את החברה כולה. ולכן האתוס היהודי הזה כל כך הולם, כל כך מתחבר בדיוק לאתוס הבסיסי של מה שבאמת אנחנו דורשים בפעילות סביבתית. תחשוב על מה אתה עושה ביום יום שלך כדי באמת לדאוג שמשבר האקלים יישבר והאקלים יישמר. זה יפה, כמובן אני לא יכול שלא לחשוב על ההתקצבות עם המאבק בקורונה כדוגמה שאנחנו חיים אותה עכשיו, שהיא מאבק גלובלי, והשאלה היא מה אתה עושה באופן פרטי, חשוב גלובלית ופעל פרטית באחריות, גם הזדמנות לקרוא לכולנו לממש את זה. אוקיי. אז זה בתחום המוטיבציה, עכשיו בואו ננסה לעבור לתחום המהות. ובתחום המהות, בסופו של דבר, כל פעילי הסביבה או כל העוסקים בנושא סביבה, צריכים למצוא איזושהי אמירה שמצד אחד מאפשרת להמשיך לקיים את החיים הנורמליים, טיסות, ניקח רק כדוגמה אחת, את הטיסות. וממקום למקום, זה חלק מהחיים הנורמליים, זה חלק של חיות, זה חלק של דרך ארץ קדמה לתורה, זה חלק של החיים המציאותיים, ומצד שני, כל פעולה כזאת יש בה משמעות זיהומית, ושוב, אני בכוונה מבודד לרגע רק את נושא הטיסות, אנחנו בטח נבחן בהמשך עוד דברים אחרים. ועכשיו, שוב, נפשר שלא להשוות כל הזמן לקורונה, אני כל הזמן אעשה את זה, כן? כלומר, מצד אחד קיום החיים הנורמליים הרגילים, מצד שני החשיבות הגדולה להילחם בזיהום, כרגע יש לנו זיהום ויראלי, כן? כלומר, ומתברר שאיכשהו אנחנו מסוגלים לחיות עם קצת פחות טיסות. בדיוק, זו שאלה, בשאלה, בואו ננסה לראות מהם המקורות הדתיים, מהם המקורות האמוניים שיכולים לעזור לנו בדיוק בהערה הזאת שאמרת, למשל, את צניות. ואני לא מדבר כרגע על צניות מינית, אני
היא לא קשורה כרגע לעניין הזה, אלא אני מדבר על צניעות של, כמו שהנביא אומר, וצנע לכת עם אלוהיך, האם אחת ההשלכות של משבר האקלים צריכה לנוק מתוך ערך הצניעות של הקיום, זאת אומרת, טוב לאדם לחיות טוב, אנחנו לא נזירים ואנחנו לא חסידים של לחיות במערות, אבל מצד שני גם, לדעמה, לא צריך, זה צריך לקצה, אבל ברגע שכל אחד ואחד מאיתנו חי בצניעות יותר גדולה, אזי יש לזה גם השלכות רוחניות, נפשיות, מוסריות, דתיות, אבל גם כמובן... אין ספק, אני רוצה... הנקודה של הטיסות מתחברת פה עכשיו גם באמת הפסקת צריכת מותרות, פתאום כולנו חזרנו בימי הקורונה לחשוב על מוצרי הצריכה הבסיסיים, מפסיקים להזמין כמויות הולכות וגוברות של בלי סוף מוצרי מותרות מסין, וזה היה כל כך סמלי ההפסקה של היצור המסיבי הזה לכל העולם שנעשה בסין, וחזרה אל הבייסיק של הקיום האנושי. ואגב, אני שמעתי מחברה כאן בניר עציון שסיפרה לי על כתבה שהיא שמעה ממש אתמול על כך שזיהום האוויר בסין ירד פלאים מאז שהתחילה מגפת הקורונה, וזה לא מקרה, אנחנו יודעים עד כמה הייתה שם בעיית זיהום אוויר חמורה ביותר, ופתאום עכשיו זה יורד, הצריכה, הטיסות, השימוש בלתי פוסק בכלי רכב, גם כשיש תחבורה ציבורית זמינה, כל אלה הם באמת גורמי נזק אדירים, ואנחנו רגילים להשתמש כפי יכולתך, ואני חושב שהקורונה הזאת קוראת לנו בראש ובראשונה לעשות חושבים, ולנסות קצת יותר לצמצם כל אחד כפי יכולתו את הצריכה האינסופית הזאת, שכבר הפכה להיות לפעמים אובססיבית אצל הרבה אנשים, הם לא יכולים להפסיק, הם חוזרים בחול והם כבר מתכננים את הטיול הבא, הם קונים מוצרי צריכה ומיד כבר מתכננים את המוצרים הבאים, ואין ספק שהקריאה של התקופה הזאת משתלבת כל כך ברור עם הקריאה של מצעד האקלים שלא צועד היום, שעליו אנחנו מדברים. מבין הדברים שאמרת, אני נאחז במילה אחת, ומילה אחת שאמרת זה לצמצם. זאת אומרת, נטייתי היא שברגע שעוברים לקנאות, ברגע שעוברים לקיצוניות, א', זה לא פועל, ב', הרבה פעמים תופעת בומרנג, כלומר, בדיוק לכיוון ההפוך, וג', זה כמעט יוצר כיתתיות ושבטיות, זאת אומרת, זה שייך לשבט השני. לא רק זה, אלא שזה מתחיל לעורר את כל הדיונים המקצועיים, כלומר, יבוא מישהו ויגיד, להפך, אולי הטיסות דווקא, תמיד יהיו איזה שני מומחים באריזונה שיגידו שהטיסות הן דווקא תומכות בעניין, ואחר כך יבוא מומחה כלכלה ויגיד, אוקיי, חברים, אבל אם אתם תצטרכו טיסות, אז יהיו צריכים להיות יותר מפעלים מקומיים ויותר זיהום, בלגן שלם, ותיאורים לכאן ולכאן תמיד נשמעים, וגם אנחנו לא אנשי מקצוע. העמדה שלי, ואתה נשמע מה אתה חושב עליה, העמדה שלי היא באמת להשתמש במילה שאמרת, בוא, במקום לנהל את המאבקים הגדולים בקצוות, בביטול מוחלט של טיסות, או בכל מיני דברים שכאלה, ונשתמש בביטוי, לצמצם. כלומר, משהו שהוא לא נתון במחלוקת, אבל נניח שאנחנו מורידים 10%, 20%, וואלה. מצד אחד אנחנו לא עושים את כלכלת העולם, ולא את אריזונה, ולא את מפעלי הפחם באיזשהו מקום וכדומה. מצד שני, בוודאי שזה מקדם ומשפר את העולם. מצד שלישי, זה לא מי יודע נתון בוויכוח. אז אני רוצה לשאול אותך שתי שאלות. א', האם לזה התכוונת? אבל יותר מזה, האם בכלל השפה הזאת, שפה שלא מדברת בקנאות אגרסיבית על נושא האקלים, אלא מדברת בשפה שלצמצם יש לה סיכוי? לגמרי, לגמרי איתך, ואני חושב שהתשובה היא מאוד חיובית על שתי השאלות שבהן סיימת. העולם נברא בסוד הצמצום, ככה מלמדת אותנו הקבלה. הקדוש ברוך הוא, האלוהות צמצמה את עצמה כדי לתת מקום לאדם, וכמי שמנסים להידמות לאלוהות, גם אנחנו, האדם, האנושות, צריכים לצמצם את עצמנו כדי לתת מקום לצומח, לבעלי החיים ולטבע שבעולם. ואני חושב שסוד הצמצום פה הוא הסוד. אני אקח אולי את הדוגמה הקלאסית ביותר, שבה זה בא לידי ביטוי, נושא של צריכת מזון מן החי. בעבר,
המאבקים נגד צריכת מזון מן החי היו רק נחלתם של צמחוניים, מתוך שיקולים שקשורים בענייני צער בעלי חיים, שהם שיקולים נכבדים ואי אפשר כמובן להקל בהם ראש. אבל בעשורים האחרונים למדנו שצריכת המזון מן החי עלתה ב-30 השנים האחרונות פי שלושה, ועד 2050 היא צפויה עוד להכפיל את עצמה, ושצריכת המזון מן החי היא גורם מרכזי ביותר במה שנוגע להשפעות גלובליות, להשפעות אקלימיות. כלומר, המזון מן החי הוא גורם מרכזי ביותר בגידול, כמו שאנחנו יודעים, גידול הבקר למשל, בדרום אמריקה, ביערות העד, נחרטים עשרות מגרשי כדורגל מבחינת הגודל, בכל שעה כדי לגדל עוד ועוד רפתות, וכמובן קריטת היערות משפיעה השפעה משמעותית ביותר על כל נושא של מאזן האקלים, על ספיגת הפחמן הדו-חמצני ועל פליטת החמצן שאנחנו זקוקים לו, ואנחנו יודעים עד כמה גידול הבקר במיוחד וגם גידול בעלי חיים אחרים משפיעים על זיהום מקורות מים במי תהום ועל זיהומי אוויר בפליטה של אמוניה מבעלי החיים וכן הלאה. כלומר, אנחנו מדברים פה באמת על בעיה אקלימית גלובלית אמיתית, ואם אתה מדבר ובא לאנשים בהיות צמחוניים, תפסיקו לאכול בשר, אין לך הרבה סיכוי. אבל אם אתה מדבר לא על הפסיקו לאכול בשר, אלא על צמצמו את הבשר, שומעים אותי? אני שומע. אז אני מקווה שכולם שומעים, שאם אנחנו מדברים על צמצום בצריכת הבשר, אז יש על מה לדבר, לצמצם כל אחד יכול, אין ספק, רק צריך לרצות ולהשתכנע ולהבין עד כמה זה נחוץ. וזוהי כמובן דוגמה אחת מיני רבות לכך שסוד הצמצום הוא הסוד שצריך לדבר עליו, גם בהקשר של צריכת מותרות וגם בהקשרים רבים אחרים. אוקיי, אז עכשיו בואו ננסה לדבר, אבל ננצל רגע את השפה הדתית. אני רוצה למנות שתי בעיות עם שפה דתית. אני עכשיו לא שומע אותך, רב יובל. כנראה שהקליטת אינטרנט של הרב יובל מעט חלשה. נמתין רגע. טוב. שאני אמשיך בינתיים לדבר. האם אתה שומע אותי עכשיו, רב רונן? עכשיו אני שומע, כן, כן. אוקיי, אז אני רוצה להשתמש במינוח הזה שאמרת צמצום, ולשאול עכשיו על הבעיות שלנו, שיש בתחום של המילה צמצום. א', השפה הלכתית רגילה לחימות. רגילה לחיוב. כמות, כמות. כמות, כן. טפחיים, חומש, אחוזים, כלומר, צמצום זה שפה מוסרית, אתית, רוחנית, שלוקחת אותנו בשפות מעין אלה. אבל בשפה הדתית היא בדרך כלל רגילה למושגים של כמויות. כן? שגלי זכויות, אז יותר קשה לדבר בשפה של צמצום. שאלה השנייה היא, כמה רחוק אנחנו יכולים, נכון יהיה ללכת, במושגים של בכלל שימוש בשפה הלכתית. כלומר, האם בעצם המאבק על האקלים, על טובת כדור הארץ, שים לב שגם אנחנו דיברנו, לא בשפה משפטית הלכתית, ואז יש פה גם מהפכה דתית, רוחנית יותר עמוקה, של חזרה לדבר בשפה שמוסרית, אתית, תהליכית, תביעה פנימית וכדומה, האם אנחנו בשלים לדבר בשפה הזאת? טוב, כמו שאנחנו יודעים, אין לנו היום איזושהי סמכות רבנית כמו הסנהדרין שיכולה לקבוע מסמרות ולהגיד כך וכך אכילת בשר לשבוע תהיה מותרת,
ובוודאי שזה לא יעבוד אם מישהו ינסה לקבוע איזה שהם כללים מדויקים בעניין הזה. אבל אני חושב שהקריאה המוסרית היא בדיוק הדבר החשוב שעלינו ללכת עליו, לדעת שהתורה לא באה לשלול את המוסר הטבעי ואת פיתוח המוסר האנושי, ולהפך, אנחנו צריכים לראות בכל מה שיש לנו במקורות קריאות כיוון, כדי לעצב את החיים שלנו לאור איזה שהם אידיאלים מוסריים, גם אם זה לא בדיוק תורות מדויקות, וגם אי אפשר תורות מדויקות. יש לך אדם שיכול בקלות להתנתק מאכילת מזון מהצומח, למשל, יש לך אדם אחר שיש לו מחסור חמור מאוד ב-B12 ואנמיה וברזל וכן הלאה, וקשה לו מאוד להתנתק, והוא בכל זאת זקוק לאיזשהם כמויות, ומאוד קשה באמת להציב מסמרות, אבל אני חושב שבדיוק הקריאה המוסרית היא המנדט שיש לנו, וזה לא זכות אלא זה חובה שאנחנו נשתמש במנדט הזה. אני רוצה להציב אולי עוד איזושהי דוגמה מאוד בולטת שחשובה לימים האלה, בנושא של צמצום, וזה במה שנוגע למשל לשימוש בכלים חד פעמיים. השימוש בכלים חד פעמיים נהיה יותר ויותר ויותר רווח, אני הייתי אומר שבציבור הדתי ככל הנראה הוא רווח עוד יותר, משום שיש לך כל מיני אירועים בשבתות בבתי הכנסת, קידושים ובר מצוות וכיוצא באלה בסעודות מצווה כאלה ואחרות, והמשפחות הן משפחות מאוד גדולות, וכשמתקיימת שבת ברוכת ילדים, ויש 15-20 איש בשלוש ארוחות של שבת, אז זה מאוד מפתה להשתמש בכלים חד פעמיים, והצריכה שלהם עולה כל הזמן, הכלים החד פעמיים מגלגלים מחזור מחירות של 84 מיליון שקל בשנה, וזה עולה ב-40-50% לקראת פסח. ואנחנו עכשיו בדיוק נמצאים בתקופה הזאת לקראת פסח, כאשר צריכת הכלים... לא יהיו השנה. מה? סדרים גדולים ממשפחות גדולות כנראה לא יהיו השנה, אבל... נכון, אבל עדיין, בימים שלפני פסח, כשמנקים את הבית ובתוך חג הפסח, זה כל כך מפתה להשתמש בכלים חד פעמים, וזה כל כך, אני חושב, מאפיין ספציפית משפחות שומרות מצוות ושומרות כשרות, ולכן גם פה, אם תבוא ותדבר היום עם אנשים על אפס כלים חד פעמים, אז זה יכול לעזור באופן מקומי, נגיד אפס צריכת כלים חד פעמים בחוף הים, זה אפשר אפילו לאכוף, וכבר... זה קיים בכמה רשויות מקומיות, או להוציא אותם ממוסדות החינוך, שזה דבר בעל ערך חינוכי, והוא חשוב מאוד, אבל אם אתה מדבר על זה במישור הפרטי ובבתים, קשה מאוד להגיד אפס. אבל אם מדברים על צמצום, ומכניסים את זה עמוק לתודעה, אני חושב שבהחלט, יש מקום להשיג שיפור גדול מאוד בתחום הזה. מסכים לחלוטין, אני אוהב את המינוח הזה, אני אוהב את המילה הזאת, אז אני, אבל אני אקח את הדיון גם למקומות שאני מניח שלא יעלו היום כל כך בדיון, אני אקח את זה לתחום העיסוק השני שלי. אני, אפשר כזה מומחה לאתיקה של ניסויים גנטיים. חבר הוועדות הבחירות של מדינת ישראל, פעם גם הייתה ועדת הלסינקי העליונה, היא פוזרה לפני כמה שבועות, אבל יש גם, שהיא הייתה אמורה לאשר כל ניסוי גנטי במדינת ישראל, ובניסויים גנטיים, בסופו של דבר זה ניסוי, השאלת הזיהום היא פחות בעייתית, כי אנחנו עושים ניסויים בדגימות. יש גם ועדת משנה, שהיא עוסקת באישור תרפיות גנטיות, לא בניסוי, אלא עכשיו, יאללה, נחזור מהניסוי אל הגוף, ונכניס גנים, נהנדס גנים, נעשה קריספר וטיפול תאי או טיפול גני, שגם אני חבר בוועדה, הזאת שמשמשת כמאשרת או לא, או דוחה את הדברים האלה. עכשיו, אני אומר את זה שוב בעיון בענן של הקורונה, זיהומים ושמירה לאקלים יכולים להגיע ממקומות בלתי צפויים. כלומר, עד שאנחנו שמים את תשומת הלב על הפחם, על הטיסות, על הזיהום, על הכלים החד פעמים, על תעשיית הבשר שהן בטונות ו... בוודאי מוצדק מאוד לעסוק בהם, אבל פתאום הקורונה מגלה לנו שהווירוס הקטן יכול להתגנב ולגרום להרס הרבה יותר גדול, וגם בתחום שלי, כל מיני עריכות גנטיות עלולות להתפרץ לנו, כלומר שאנחנו נגלה למשל, שאנחנו
שיפרנו את הגן בתחום אחד, אבל איבדנו את יכולת העמידות או החסינות בפני דברים מצד אחד. האם יש לנו איזשהו קו רוחני, או... אני לא שואל כרגע שאלה מדעית, אני שואל כרגע שאלה דתית, לשאלת מגבלות והזהירות הגדולה בשימוש בטכנולוגיות חדשות בזהירות. שאלה גדולה היא זו, אני חושב שזה יהיה קצת חצוף מצידי להתיימר לענות עליה בכמה משפטים. אני אשמח לשמוע, כי אני בטוח שלך יש איזו משנה סדורה בעניין הזה. כאשר ברור לי פה שצריכה להיות איזושהי הגבלה על יכולת האדם לשחק את תפקיד האל ולנצל אותו לפעמים גם לרעה. וזה בוודאי דורש איזושהי חקיקה מאוד מסודרת ופיקוח מאוד מסודרים, על מנת שבאמת לא ינצלו ולא יהפכו אנשים, ההיטלר של מחר לא ינצל את האפשרויות הגנטיות בשביל לשנות לא רק את הטבע אלא גם את המין האנושי באופן שיהיה באמת מזיק לכל האנושות. זה דברים שבוודאי כבר אתה ניסחת בהם איזושהי משנה סדורה. לא, משנה סדורה בוודאי שאנחנו רחוקים ממנה, אני הלוואי והיינו יכולים, אבל אני יכול להגיד משהו אחד, שהוא עוד עצה, כפי שכל השפה שאנחנו מנסים לדבר בה, והיא שפה של צמצום. אני מאוד מאמין במשנה במסכת אבות, ממש בפתיחה של הפתיחה של מסכת אבות, והרעיון המרכזי הוא שכשאנחנו נמצאים בשינויים גדולים, ושאנחנו נמצאים לפני, כן, כלומר שאנחנו נמצאים במציאויות שמשנות עולם, להקפיד על שלושה דברים, ממש נורא פשוטים ונורא יסודים, שאני מבין שהמשנה באבות, ממש בפתיחה, אומרת אותם. א', כל ניסיון זה גם חלק מן המהלך הזה, כן? כלומר, מהזהירות הזאת. כל ניסיון של כל שינוי, להיות מתון בדין. להיות מתון בדין. זאת אומרת, לפני שאתה מחליט ועושה דברים, לעשות דברים במתינות. אני גם בוועדה תמיד אומר את זה, אוקיי, אז נתחיל עם שני מטופלים, אחר כך עם ארבעה, ואחר כך עם שמונה, ואחר כך עם 16, לא בבת אחת, שתיים, כן? כשאני מנסה ככה לפענח את המושג של הבו מתונים בדין, אז אני משתמש בביטוי הזה, כן? כלומר, התקדמו צעד אחד אחר צעד, לא בקפיצות, לא במהפכות גדולות, ללכת לאט, זה דבר אחד. הדבר השני, כן, ואני נתן פה ככה כמה דוגמאות להבוא מתונים בדין, כן? כן, לא כן. לגרום נזק, לבדוק את עוצמת המצוקה של המצב הקיים, עד כמה זה מהווה שינוי מהותי וכדומה. הדבר השני הוא, והעמידו תלמידים הרבה. כלומר, שכל הכרעה באיזשהו שינוי, באיזשהו זיהום נקרא לזה, פוטנציאלי, גנטי, תעשה בזהירות על ידי הרבה דיונים, פרופסיות רבות, מדעי הטבע, חברה, רוח, המשפט, הדת כמובן, כנסים, מאמרים, דיונים, שיתופי פעולה, חוכמת המונים, מחקרים, ואפילו ספרות המדע הבדיוני, אבל אני לא אסביר כרגע. ובדיוק מה שאמרת, עשו סייג לתורה, כלומר, רגולציה קפדנית, עם נקודת המבחן מחודשות, זאת אומרת, כל כמה שנים לבחון את עצמנו מחדש, קודים אתיים, ועדות הלסינקי חזקות, זהירות, נעזוב כרגע את האורגניקה, ותוכניות הכשרה של כולנו שכוללות אתיקה, אני מאוד מאמין בתפיסה הזאת ובאמירה הזאת, של מה שאמרת, שאלת התהליך, לא רק שאלת העמדות, נראה לך ככה משנה באבות שאנחנו יכולים להשתמש בה. אני חושב שזאת הרחבה מאוד מאוד מעניינת למשמעויות של המשנה הזאת, בהחלט התאמה מאוד מעניינת של המשנה הזו לזמננו, ואני חושב שזה נכון למעשה בכל הנושאים שאנחנו עוסקים בהם כיום, שאתה יכול למצוא איזה שהם נקודות אחיזה במקורות שלנו, שאתה צריך לעשות להם אדפטציה, התאמות ופרשנויות, כדי ללמוד מהם מה זה אומר, באיזה כלים עלינו
להשתמש בזמננו. עכשיו זו דוגמה מצוינת. אבל נפנה לכמה שאלות שהגיעו אלינו, נושא אחת אחת ככה, האם ניתן להתייחס למשבר האקלים כפיקוח נפש עתידי? מה ההשלכות של השאלה הזאת מהבחינה ההלכתית? אני כמובן, התשובה שלי חד משמעית כן, זה פיקוח נפש במובן הרחב העצום, בכמות האנשים שמתים מזיהום היא עצומה בעולם, ובוודאי אנחנו באמת לא העלינו את זה מקודם, ותודה ככה על על הרמה של הנושא הזה, חלק בלתי נפרד מהמחויבות ההלכתית בעניין הזה, נובע מאמונה עמוקה שפיקוח נפש זה לא רק אחד על אחד, אלא זה גם תפיסה כללית רחבה. אז זה ביחס להלכה, ורב רונן, אני אעלה בפניך את השאלה הבאה. אני רק רוצה אולי, רק רוצה להעיר, כדי שלא תקלה מתוך הדברים, אני מסכים לחלוטין שמדובר כאן בפיקוח נפש מבחינת ה... השלכות של מה שזה עלול ליצור, אבל זה לא בדיוק נמצא בקטגוריה של פיקוח נפש דוחה שבת למשל, זאת אומרת, זה לא ברמה האקוטית שאני צריך עכשיו נניח להיכנס לרכב ולנסוע בשבת, על מנת למנוע ממישהו, אני יודע, לעשות איזה מוקד זיהום אוויר באיזשהו מקום. כן, לחברות הרובה. ברמה הרעיונית בוודאי. לגמרי. עכשיו שאלה סוציולוגית, האם לדעתכם על רבנים להצטרף למאבקים סביבתיים ספציפיים, ואם כן, מהי הדרך האפקטיבית שבה יוכלו להצטרף כדי להשפיע? אני חושב שזאת שאלה באמת מאוד חשובה בשביל שנינו, ואני בשנים האחרונות מנסה הרבה מאוד לפעול בכיוון הזה. אני יכול לספר למי ששאל ולמי שמתעניין, שלמשל בארגון רבני בית הלל, ארגנו לפני מספר שנים כבר, שורה של דיוני בית מדרש, כולל הזמנת אורחים שבקיאים בתחום הזה, כמו למשל דוקטור יונתן אייקנבאום ואחרים, על הנושא הזה של צריכת מזון מן החי, ופרסמנו לאחר מכן איזשהו מנשר שהפצנו אותו בנושא, שקורא לצמצום צריכת מזון מן החי, וגם להקפדה על נושא של צער בעלי חיים וכן הלאה, ובקריאה ללחוץ על מקבלי החלטות בתחום הזה. לפני שנה, ממש בימים אלה, זכיתי ליזום ולנסח מסמך של בית הלל, ורבני בית הלל כולם חברו לזה, על הנושא של צמצום השימוש בכלים חד פעמיים, במיוחד לקראת פסח וחגים אחרים. ולקריאות האלה אני חושב יש משקל משמעותי, מיוחד על הציבור הדתי, אבל ככל שרבנים יותר הצטרפו, הן לקריאות פומביות, והן לדבר על כך, לכתוב על כך מאמרים, לתת על כך שיעורים, להתייחס לנושא הזה בשיחה בבית הכנסת ובכל הזדמנות, אני חושב שההשפעה בסופו של דבר יוצרת גלים ותעשה את שלה. כדי להוסיף לזה, לא חס וחלילה כתחרות, גם צוהר מאוד מאוד עוסקת בעניין, ואנחנו כרגע, לא כרגע, אנחנו... סיימנו גם עם משרד החקלאות לעשות קוד אתי לגידול בשר מן החי, וזה נושא ארוך שאני לא אפנה אותו כרגע, ולכן יש פה מאבקים ספציפיים. מצד שני, אני מוכרח לומר באופן אישי, אני נזהר לעתים, בעיקר בגלל העובדה שזה לא המקצוע שלי. זאת אומרת, צריך לנהל מאבקים על דברים שהם נכונים מבחינה מדעית, ולכן לאורך כל הדרך פה השתמשנו בביטוי לצמצם. על מה שאתה לא צריך להיות גאון גדול במדע, ואתה לא צריך להיות משהו פולמוסן גדול, אלא אוקיי, אז אני לא יודע, כן או לא, תוריד 20% מכפו שאמרת, הכלים החדמים, תוריד 20% מצריכת הבשר, עשינו משהו בעולם, ואחר כך נניח למדענים אבל, הרב רונן, עכשיו מופנית אלינו שאלה, שהיא שאלה... ככה ישר לבטן, והיא, מה עם מצוות פרו ורבו בעולם הולך ומצטופף תחת איום משבר האקלים? כן, שאלה... חברתך להתחיל. בהחלט קשה, אני מוכרח לומר שיש לנו כמה מגבלות ביהדות שבהחלט לא פשוט להתמודד איתם. ממש לפני זמן לא רב, אחד מהאנשים שפעילים הרבה שנים כבר בענייני סביבה, באופן מקצועי, פנה אליי לכתיבת מאמר משותף, בכמה נושאים, ואחד הנושאים שהוא רצה שנכתוב עליהם ביחד, זה קריאה לצמצום הפריון, צמצום הילודה,
ואמרתי לו שעם זה יש לי קצת בעיה. אני בהחלט באופן אישי חושב שיש הגזמות בציבור הדתי בעניין הפריון, שהגזמות האלה הם לא רק מהוות בעיה בגידול האוכלוסייה, אלא גם לפעמים בעיה בנטל שזה יוצר על, בעיקר על האמא במשפחה ובעיות דומות, אבל נדמה לי שהקריאה לעידוד פרו-ורבו, שהייתה מאוד אופיינית, במיוחד בעקבות השואה וצמצום העם היהודי בשליש, והצורך כמובן להגדיל את עם ישראל במדינת ישראל, הקריאות האלה לעידוד הילודה, אני חושב שהיום יש להם פחות מקום, אבל בעניין הזה הייתי מצפה, איך נאמר, שההודים והסינים יתחילו. אני לא בכל דבר אני חושב שאנחנו צריכים להיות הראשונים, אם יש דבר מובהק שאנחנו לאו דווקא צריכים להיות הראשונים, זה בנושא הזה, בתור עם קטן שסובל מצמצומים מבחוץ במשך דורות על גבי דורות. אוקיי, okay. יש פה איזו שאלה חברתית שברשותך אני מציע שנקפוץ עליה, רק נזכיר אותה. מה יחס החברה החרדית לנושא משבר האקלים? אני מעדיף לא להיות פרשן לנושא החברה החרדית, אני אשמח מאוד שבוועידת האקלים הבאה יבוא מישהו מהעולם החרדי, יציב את הדברים. אני רק יכול לומר בבדיחות הדעת של אורי אורבך, זכרונו לברכה, שהיה אומר שכל מה שקורה ארצות הברית מגיע לארץ אחרי 15 שנים, אחר כך לציבור הציוני דתי אחרי 15 שנים, שהוא נשאל למה, זו, בגלל שבת, אז יש דיליי, ולאחר מכן נגיע לעולם החרדי. אני מניח שגם בעולם החרדי זה ינחח, תמיד זה יתחיל משוליים, אני מדבר שוליים במובן לא ערכי, אלא במובן הסוציולוגי, אבל ברשותכם, אני לעולם החרדי מותיר את העולם החרדי לתאר את מה שמתחולל אצלו, ואני רוצה... אני רק אוסיף ברשותך ואומר שמתוך מה שאני כן יודע, אז התחלות שכאלה כבר קיימות, ויש כבר כמה וכמה פעילי סביבה שהקימו ארגונים בציבור החרדי, ובאמת מה שאורי אורבך תיאר זה באמת מאוד נכון, אבל זה כבר קורה, הגיע בדילי, אבל לאט לאט זה מתחיל להיכנס גם שם, וכמובן הדרך עוד ארוכה. והשאלה האחרונה בסיבוב הראשון היא, איך יכול או איך צריך לראות חינוך אקלים וסביבתי בבתי ספר דתיים? אני רוצה להגיד משהו קצת מאוד ששאלה מתוך הדיון הזה. לדעתי, זה צריך להתחיל קודם כל בשאלת המוטיבציה. צריך להתחיל קודם כל בשאלת התפיסה העצמית של האדם בעולם. צריך להתחיל מבחינת האחריות שלנו בעולם ולעולם, מבחינת צלם אלוהים שבאנו, מבחינת, כי בלי מוטיבציה לא יעשה שום דבר. ולומר שיש באמת רמות שונות, א', היותנו בני אדם, ב', היותנו בני אדם שותפים עם העולם המוסרי, הכללי בעולם, וג', עם התרומה המיוחדת שנאמר מקודם, התרומה המצוותית, יחד שלנו לפיקוח נפש ציבורי כללי וכדומה. וזה צריך להתחיל בפרק הזה. בפרק הבא, באמת לקחת כמה סוגיות, ואני חושב שהכותרת שניסינו לתת, אני מאוד חשוב לי להדגיש, שאתמול בערב כשדיברנו החלטנו לא לדבר קודם, זאת אומרת, המושב הזה לא מתוכנן, הוא לא מתוכנן, הוא לא קבע... ספונטני לגמרי. לגמרי, כלומר החלטנו בוא שזה יהיה שיח אמיתי בינינו, בלי איזה שהם שאלות מוכנות מראש, בלי תכנון, ובכל זאת, אומנם אנחנו גם קרובי משפחה, אבל מעבר לעובדה הזאת, מצאנו, אני חושב שהקו הכללי צריך להיות בחינוך הדתי, הטון שהיה פה, שאלת הצמצום. זאת אומרת, להעלות את הסוגיה, להראות את הפנים לכאן ולכאן, כמו בכל סוגיה בגמרא, לא להתלהם מצד אחד, לא להיות אדיש מצד שני, ולומר, אם אנחנו נצליח לקדם דברים ב-10, ב-20 אחוזים, זאת התרומה שלנו, הדור הבא יעשה יותר, אני חושב שזה כמובן דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. אז לכן, זה ממשיך גם לשאלה, האם אתה מסכים קודם כל, שזה צריך להיות הקו החינוכי שצריך להתרחש? לחלוטין, אני חושב שאני הייתי מחלק את הפעילות החינוכית בכמה שלבים, שלב ראשון אני מסכים איתך, התפיסת המוטיבציה והתפיסה של דווקא ממקום אמוני, אנחנו באמת
חייבים לפעול לשימור העולם וכן הלאה. הרמה השנייה היא באמת להגביר את היקפי הידע על הבעיות שיש, על האפשרויות של מה אפשר לעשות ברמה מקומית, ברמה גלובלית, ברמה מדינית, לאומית וכן הלאה. ומה שנוגע לסוגיות השונות, יש סוגיות שהן נוגעות לכולם במידה שווה, לכל הציבור, לכל האוכלוסייה, והן הרמה השלישית. ברמה הרביעית אני חושב שצריך להתמקד בסוגיות שהן קצת אפילו ספציפיות, נוגעות יותר לציבור הדתי. אני אתן דוגמה, למשל נושא של צריכת נייר ומחזור. הרי הציבור הדתי הוא צרכן נייר מאוד גדול, בעוד כמה שבת, בעיקר בשבת וחגים, בעוד כמה שנים יכול להיות שכולם יקראו את הכל דיגיטלי, אבל אנחנו בגלל שבת וחגים נמשיך לצרוך ספרים ועלונים וכן הלאה וכן הלאה, וכתוצאה מזה אנחנו רואים למשל בעיה עצומה במה שנוגע לגניזה ומחזור. המון המון חומר כתוב, המון המון נייר, חומר מודפס, לא מגיע למחזור, אלא מגיע במקום זה לגניזה, משום שזה נתפס משום מה כדברים שיש בהם קדושה, למרות שהם היו צריכים להגיע למחזור. ויש פה, זה דוגמה אחת למשל של בעיה ספציפית, שאנחנו צריכים באמת להתמודד איתה וללמוד את הנושא, ללמד אותו ולגבש בו באמת איזשהם הנחיות אופרטיביות. ונדמה לי שהמטלה שלנו, שלך ושלי ושל מי שחושבים כמונו, זה באמת לנסות שיהיו עוד ועוד שידברו על הנושאים האלה ושלא יראו אותם כנושאי שוליים, אלא כנושאים שצריכים להיות מרכזיים על סדר היום של האדם המודרני בכלל ושל האדם הדתי המודרני, וכל אדם שומר מצוות ומאמין באופן ספציפי. תרשה לי להתקרב לסיום דרך שאלה שהגיעה עכשיו, שהיא בעצם תשובה, לא שאלה, אבל נקרא אותה. לאדם ניתנה יכולת לשלוט על העולם ולהשתמש בכל משאבי הטבע לצרכיו השונים, כפי שנאמר, בים ובעוף השמיים, וכן כל מה שבראתי בשבילך בראתי. מאידך, עלינו להיזהר לא לקלקל את הבריאה ולשמור עליה לדורות הבאים. לדורות הבאים, תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. כיצד הדברים מתיישבים יחד? זה מה שניסינו לומר כאן, שאכן יש פה את שתי התנועות, חושב ששנינו מאוד רחוקים מאיזושהי עמדה קנאית קיצונית לשני הכיוונים, כן, למחישי משבר האקלים ולמתכחשים לו בכלל, והן להיסטרים מהצד השני, ואני חושב שאם אני ככה לוקח משהו מהפגישה הזאת, אני חושב שענווה, צניעות, צמצום, זה אולי הקו שצריך ושיכול לקחת את שני הדברים האלה ביחד. הרב רונן, אם תרצה להוסיף משהו לפני סיום. אני אוסיף מילה אחת, למילה צמצום הייתי מוסיף את המילה איזון, ובאמת הציטוטים בתוך המדרש שהשואל כאן הביא, באמת מייצגים פה שני כתבים, מצד אחד כל מה שבראתי בשבילך בראתי, ויש לנו הורדו בדגת הים ומילאו את הארץ וכבשוה, ואמירות שנותנות לה מין האנושי מנדט לפעול בטבע ולשנות אותו ולעשות בו הרבה מאוד מצרכיו, אבל מן הצד השני יש לנו את לעובדה ולשומרה, ויש לנו את החובות לרסן את עצמנו, ויש לנו את תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, ומילת המפתח כאן היא באמת האיזון הנכון בין שני הכתבים האלה, הצמצום והאיזון והמתינות, כל אותן מילות מפתח צריכות להיות, אני חושב, נר לרגלינו בהרבה מאוד נושאים, ובאופן ספציפי במיוחד בנושא הזה, כדי שלא נגיע לאותו כיתוב שאני רואה בתמונה הנפלאה, שאינני יודע מאיפה השגת אותה, שמאחוריך, בין עולם מוריק לעולם חרב ויבש, אז אנחנו צריכים למצוא את האיזון הנכון. אז גם אני, ברשותכם, הצופים, חצי דקה, מתייחס לתמונה שחורים, זהו צילום של הרב יהושע קניאל, זכר צדיק לברכה, שהיה הרבה הראשי של חיפה, הרב רונן נכד שלו, אשתי נכדה, כלומר, הרב רונן ואשתי בני דודים, ובאמת מאחד הרבנים המיוחדים שהיו בארץ ישראל ובמדינת ישראל בעיר חיפה, אז ככה יש לנו את התמונה השני עם העולם, ואת הרב יהושע סבא של משפחתנו מצד שני. תודה רבה לכולם, והאם באופן כללי לגבי לציין מקורות בנושא סביבה וקיימות לאנשי חינוך, אולי אנחנו נעלה את זה אחר כך, אני מניח שלרב רונן יש גם דפים מוכנים, גם לי יש,
נעלה את זה בדף הפייסבוק של של הכינוס, כי יש הרבה מאוד שכאלה, גם דפים שעוסקים במוטיבציה, וגם דפים שעוסקים בסוגיות ספציפיות. תודה רבה למארגנים, ותודה רבה על האחריות הגדולה שאתם לוקחים על עצמכם, אנחנו מוזמנים פה, אנחנו לא נושאים את מסע המגמה הירוקה והחברה להגנת הטבע על כתפינו, ולכן תמיד יש ביטוי מאוד יפה במקורות, גדול המעשה יותר מהעושה, כלומר אלה שיוזמים ודוחפים ויוצרים הם בעצם הגדולים מכולם, הרב רונן, היה לי עונג גדול ולהתראות לכולם. היה גם לי, ואני רק אוסיף ואומר שאני בעזרת השם מעלה כמה מאמרים שאני מקווה שיהיו לעזר למי שירצה. חשוב לי לומר, מה שאנחנו רואים עכשיו בימי הקורונה זה כיצד הממשלה יכולה באמת לתרום לבריאות הציבור, יכולה לשנות הרגלים באופן דרסטי, ואם כך אנחנו רוצים לקוות שבאמת הממשלות בעולם יפעלו גם כדי לטפל במשברי האקלים על כל המשמעויות שלהם, ונקווה שעשינו היום עוד צעד קטן כדי שיום אחד זה יקרה.